איזה אומץ. מה אתה רוצה לעשות בלילה? מה אתה רוצה לעשות פה בלילה? היום? כן. תעלי לצינור, תעלי לצינור. איפה את, תגידי? מה אתה רוצה לעשות פה? איפה את? למה אתה רוצה לעשות את זה? למה אתה רוצה לעשות את זה? זה אדמה שלהם. חילול השם. חילול השם מה שאתם עושים. את יודעת שהצבא עקר להם את זה? הצבא עקר להם את זה? כן. אני חשבתי שאתה עקרת להם את זה. לא, היה פה. אז למה אתה עכשיו אומר שתעקור להם? לא, הצבא יעקור. אבל אתה לא אמרת לו עכשיו שתבוא בלילה? לא, הצבא יבוא ביום. וואלה, כמי שקר. כן, כן.